בביקורת פתע שערך משרד הכלכלה בפיצוציות ברחבי הארץ נמצאו משקאות עם כמויות חריגות של חומר רעיל. כתבנו לירן לוי, אתה עם הפרטים? כן, ערב טוב ליטל. אז ביקורת שעורך משרד הכלכלה בפיצוציות וחנויות מצא שמוכרים שם אלכוהול, שאנחנו יודעים בעיקר לצערנו מי משתמש, שמי שותה היום את האלכוהול הזה, הרבה מאוד חבר'ה צעירים. הבעיה היא לא האלכוהול, אלא מה שהכניסו לתוך האלכוהול. הכניסו חומר שנקרא מתנול ברמה גבוהה, ואנחנו כאן מיד נוכל לראות את שתי משקאות שמשרד הכלכלה תפס, שהן למעשה משקאות, אפשר לומר, רעילים. ברנדי קרמלין גולד, על גבי התווית רשום את השם באנגלית. כי מדובר במשקה מזויף? המשקה עצמו הוא לא מזויף, אבל תכולת המתנול, כפי שאת רואה פה במקרה של המשקה השני, היא פי 340 מערך המותר. עכשיו, מתנול זה חומר שיכול להיות מאוד מסוכן, חומר פסיכואקטיבי, אין לו טעם, אין לו ריח, את לא תחושי, את לא תדעי שלמעשה שמו לך את החומר הזה שם. איך זה קורה? השוק הזה הוא שוק מאוד פרוץ, אין מספיק אכיפה. צריך לומר, גם עם החשיפה הזאת של משרד הכלכלה, זה אולי מאוחר מדי ומעט מדי, יש עוד הרבה מאוד חנויות שמוכרות את המשקאות המזויפים האלה. אם תלכי לרשתות הגדולות, את לא תמצאי את זה שם, אבל בהחלט את יכולה למצוא בכל מיני פיצוציות ועוד מקומות שמוכרים את הדברים האלה. איך בכל זאת אפשר לזהות? אפשר להסתכל כמובן, לראות מי היצרן, שמדובר ביצרן מוכר. ובנוסף, אם את רואה משקה אלכוהולי שהמחיר שלו באמת מחיר נמוך מאוד, נמוך מדי למחיר השוק, כנראה שמשהו במשקה הזה לא בסדר. כמובן שבעלי החנויות והפיצוציות שנתפסו הועברו לטיפול של משרד הבריאות והמשטרה, שתמשיך משם את הטיפול. כן, ואתה מדווח לנו על מקרה נוסף של הרעלה קשה, שבמזל גדול לא הסתיים במוות. מקרה חמור של צעיר בן 27 מאזור ירושלים, שלפני יום כיפור, יום הכיפור האחרון, הזמין באמצעות האינטרנט, דרך אתר eBay, הזמין חליטת צמחים של תה, הגיע אליו, הוא שתה אותה, ומהרגע שהוא שתה אותה, תוך מספר דקות, הבחור הזה פשוט התמוטט. היה במצב קשה מאוד, מצב אנוש, הובעל במהלך יום הכיפורים לבית החולים הדסה עין כרם בירושלים, כששם צריך לומר, באמת הרופאים שם טיפלו בו בצורה מסורה, ועם הרבה מאוד טיפולים חדשניים בשביל להציל את החיים שלו. גילו מה היה באותה חליטה? אז זה עדיין נמצא בבדיקה, ומוסרים לנו שיש הרבה מאוד חליטות, ולא רק אגב חליטות, יש חליטות ויש הרבה מאוד מוצרי מזון שישראלים מזמינים, ולא תמיד יודעים מה יש שם. בואי נשמע מה אמרו לנו על המקרה הזה מבית החולים הדסה עין כרם. הנה. החולה הורעל על ידי צמח שהוא קנה באינטרנט, צמח שהוא לא ידע מה נמצא בתוכו, מלבד זה שהוא ידע שקוראים לצמח הבוטשרס בלום. הוא קנה את זה כדי לשפר את זרימת הדם בגוף שלו, והרעלה הקשה שנגרמה לו כמעט הרגה אותו. אנחנו מטרים לכולם לא להשתמש בצמחים ובכל מיני חומרים שאתם לא יודעים מה המקור שלהם. הרעלה הבאה יכולה להיות קטלנית. ושוב, בית חולים הדסה עין כרם בירושלים באמת עשו כאן עבודה טובה מאוד, ממש במילים פשוטות מאוד, הצילו את החיים של הבחור הצעיר, והמסר שלנו מכאן לציבור, שימו לב מה אתם מזמינים מהאינטרנט, גם אם מדובר במשקאות, גם אם מדובר במזון, לא כל מה שזול ואטרקטיבי הוא באמת טוב, צריך להיזהר. כן, חשוב מאוד, תודה לך לירן.